היי, שלום לכולם, והיום רציתי להמליץ על אלעד אדר וחברת סקסס. את התהליך עם חברת סקסס התחלתי לפני כחצי שנה. הגעתי לאלעד לפגישת ייעוץ, הגעתי די סקפטי, אני חייב לציין, אבל נכנסתי להליך הזה, וזה הדבר הכי טוב שיכולתי לעשות לעצמי ולמען העסק שלי. אלעד אדר ורותם היועצת שלי היו איתי לאורך כל הדרך, בפתיחה של העסק, בכישלונות, בהצלחות, כשכבר איכשהו חשבתי להרים ידיים, כשדברים לא הלכו, הם היו שם בשבילי והם ניתבו לי את הדרך ללכת אליה. אז אני לא שוכח את האנשים שהיו איתי בדרך, את האנשים שעזרו לי, שתמכו בי, ואני לא שוכח אותם. אז אם אתם לא מוצאים את הדרך, אם אתם מרגישים שאתם יכולים הרבה יותר למצות את החיים שלכם, הרבה יותר למצות את העסק שלכם, להגדיל מחירות, להגדיל שיווק, פרסום, להיות אוטוריטה בתחום, אלעד אדר וחברת סקסס, זה הכתובת חברים.